בן קמינסקי איתנו, בן הוא כתב הטכנולוגיה של אפוק טיימס, שהוא מגזין להרחבת דעת, ככה הוא קורא לעצמו. שלום בן, בוקר טוב. בוקר טוב. תוציא אותנו מהזיעה הקיצית של תל אביב ושל גוש דן, ותפליג איתנו, אני לא יודע, בעיקר למעלה. מה יהיה כאן עוד 50 שנה? בעוד 50 שנה. אז כן, חברות כבר מתכננות מכוניות מעופפות, אבל לפני שעוד נלך כל כך רחוק, אנחנו בעוד כבר כמה שנים בודדות כנראה הולכים לראות על הכבישים מכוניות אוטונומיות. ואולי בשלב, כלומר מכוניות שינהגו את עצמן בלי שנצטרך לנהוג. כן, שלא יפתור את הבעיה, להפך, רק יחמיר את הבעיה, כי הרבה יותר מאיתנו שלא בא להם לנהוג, יקפצו על העניין הזה ויקנו את המכונית הזו שנוהגת את עצמה. אז נכון, אולי בשלב הראשון כולנו נרצה להחזיק במכונית אוטונומית שהיא תהיה בבעלותנו, אבל בשלב הבא נבין שאין לנו צורך בבעלות במכונית כזאת. אם יש צי מכוניות כאלה שאנחנו יכולים בעזרת אפליקציה להזמין, כמו מונית, ולהגיע ממקום למקום, יכול להיות שבכלל לא נרצה יותר להחזיק במכונית. אז זה פתרון אחד אפשרי. אחלה בשורה לטווח הקצר אפילו. זה תוך 5-10 שנים יכול לקרות, נכון? כן. טוב, אבל תעלה אותי למעלה בכל זאת. בכל זאת למעלה. אז אם נתחיל ממכוניות מרחפות, האמת שמכוניות מרחפות אוטונומיות, כלומר מכוניות מרחפות שינהגו את עצמן, הן דבר שאפילו במובן מסוים יותר קל לפתח מאשר מכונית אוטונומית שנוסעת על הכביש. אין ילדים שיכולים לרוץ לכביש, אין נהגים ישראלים. אז, ואפשר לבנות אותה ככה שכבר בשלב הראשון המכוניות האלה יתקשרו ביניהן ויתאמו ביניהן מסלולים, ככה שלא יהיו התנגשויות. יש כמה חברות בעולם שהן עובדות על פיתוחים כאלה, וכמה חוקרים שעובדים על פיתוח של... על איזה צפיפות אווירית אנחנו מדברים? תשמע, אני יודע את הקטע הזה של נחיתות והמראות משדות תעופה עמוסים, שזה לפעמים על הקסקס ממש. כן. אז דבר ראשון אנחנו מדברים על מכוניות שיוכלו להתרומם אנכית, כמו הקוואדקופטרים, הרחפנים שאנחנו רואים היום. זה דבר אחד שיהיה פשוט יותר. דבר שני, אנחנו מדברים על מכוניות שיהיו מחויבות ברמת התקינה, לתקשר אחת עם השנייה כבר מהיום הראשון. היום אי אפשר להכריח את כל המכוניות על הכביש, לתקשר אחת עם השנייה כדי שימנעו תאונה. שאחת תגיד, אני מגיעה לכיוונך במהירות של 80 קמ"ש, בואי תבחרי נתיב אחר. לתקשר במובן של חיישנים, נכון? לתקשר במובן של תקשורת אלחוטית. אוקיי. המכונית תשדר, היי, אני נוסעת בנתיב הזה, במהירות כזאת וכזאת. אולי תהיה מערכת בקרה מרכזית שתשלוט בנתיבים של כל המכוניות, ככה שהצפיפות תוכל להיות גבוהה יותר, בלי שיהיו תאונות. אנחנו נראה את זאת בחיינו, בן. למה לא? למה לא? אבל יותר מזה, יש מערכות אפילו יותר ישימות, לדעתי, בטווח היותר קצר, כמו סקייטרן, שמדברים עליו כבר כמה שנים. אני ראיינתי את המנכ"ל שלו לפני 3 שנים, אני חושב. אנחנו מדברים על מעין קפסולות קטנות, מעין ביצים קטנות שירחפו יהיו מחוברות לצינורות, ובתוכן ירחפו באופן מגנטי, ויטיסו אותנו בשמי תל אביב, בגובה של כמה מטרים, ממקום למקום, ככה שאנחנו נוכל לפנות את הכבישים. מה יהיה הגודל של הקפסולות האלה? אז הקפסולות האלה יהיה בגודל של רכב קטן, שיש בו מקום לשני אנשים לשבת. כבר יש אבות טיפוס של הדבר הזה, והם טוענים שהם יוכלו להגיע ל-250 או 300 קמ"ש. ושוב, בעזרת מערכת ממוחשבת של בקרה מרכזית, אנחנו נוכל לנוע בתוך הערים. וזה רק בתוך הערים. מחוץ לערים, כבר יש לנו בפיתוח צינורות וקום, שיהיו מתחת לפני הקרקע, או מעל פני הקרקע, שיוכלו להניע אותנו במהירות של 1,200 קמ"ש ממקום למקום. אנחנו נוכל להגיע מכאן לניו יורק ב3.5 שעות, במחיר של בערך 80 או 100 דולר. בשורה על הכיפק, לנהגים עכשיו שתקועים. תן לי אופק בכל זאת, בן. על מתי אתה מדבר? אז על הדברים האלה קשה להגיד. הצינורות וקום האלה נמצאים כרגע בפיתוח, ויש כבר איזשהו אב טיפוס שלהם בנבדה. יש חוקרים בכל העולם שעובדים לפתח את זה. אני לא מאמין שלפני 10 שנים אנחנו נתחיל לראות את זה בשימוש. מכוניות מרחפות כבר קיימות, כבר משווקות, אבל עדיין לא אוטונומיות, ועדיין לא כאלה שכל אחד בלי רישיון טייס יוכל להשתמש בהם. אוקיי, בן קמינסקי, כתב הטכנולוגיה של אפוק טיימס. תודה רבה, בן. להתראות.